אצלנו בסרטון חדש, הפעם נדבר על יד קדמית, חמישה טיפים מגניבים ומיוחדים, סתם לא מיוחדים, אבל חמישה טיפים ליד קדמית, לאימונים שלכם שתעשו, תראו ותראו אם זה עוזר לכם באימונים שלכם לפתח יד קדמית. טיפ הראשון שאני רוצה לדבר עליו זה לאמן את האמות שלכם, האמה. אני שם סרטון ברקע שלי מסביר על האמות ועל האימון. כמו שאתם רואים בתרגיל הראשון שאני עושה זה כפיפת מרפקים באחיזה הפוכה, אני מוריד לאט לאט את הידיים למטה עם אמות וכך אני מפעיל את האמה החיצונית שלי, ואני שם את האמות מאחורי הגוף בשביל האמה הפנימית, ואני עושה רק מעלה את הידיים שלי למעלה ומוריד לאט לאט עם המפרקים. שני התרגילים האלה כסופרסט הם מאוד יעילים ומאוד טובים להתפתחות של האמה שלכם, אז לפחות תשימו אותם באימונים שלכם, תוסיפו אותם. פחות מתאים לבחורות, אבל זה לגברים כזה, הסרטון הזה יהיה קצת יותר מותאם לקהל הגברי. בגלל שאישה לא צריכה לעשות מלא תרגילי ידיים, אלא אם כן היא רוצה ידיים של דרוק. אז הטיפ הראשון זה לאמן אמות, מאוד מאוד חשוב, כי היד שלכם, כי ככל שהיא יותר גדולה ויותר חזקה, גם האמה שלכם צריכה להיות חזקה וגדולה. אם לא תאמנו את האמה, אז אתם, יהיה לכם יד קדמית ענקית ואמה קטנה וחלשה, ולא תצליחו לסחוב מלא שקיות מהאוטו בנגלה אחת לבית. כי אני לא רוצה לסחוב יותר מנגלה אחת הבית השקיות. לא, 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 אני גבר, אני אסחוב את כל השקיות וגם את האוטו הביתה. בכל מקרה, אז לאמן אמה זה מאוד חשוב, לא לשכוח לאמן אמה, כמו שאמרתי, בסרטון אתם רואים את ההסבר כמו שצריך. הדבר השני שאני רוצה לדבר עליו זה להוריד את המשקל באיטיות. כשאני מוריד את המשקל באיטיות, השריר שלי עדיין עובד והוא לא נח. אם אתם נותנים לכוח הכבידה להוריד את הידיים שלכם למטה מהר, אז הידיים שלכם נחות, השריר לא עובד, הוא נח. אז אני רוצה תמיד להוריד בשליטה על השריר את המשקל שלי, לא משנה איזה משקל אני עושה ליד הקדמית, בכפיפת מרפקים. כשאתם מורידים לאט לאט את המשקל, השריר שלכם עובד הרבה יותר ביעילות. ואתם מקבלים יותר תפוקה באימון מאשר אם תיתנו לכוח המשיכה להוריד לכם את המשקולות למטה. אז תתנגדו, ואז תעלו לאט לאט, תקפצו, לאט לאט תמתחו. אני גם מאמין מאוד גדול בטווח תנועה מלא, אז אני תמיד מוריד למטה עד הסוף, ואני לא מוריד עד לפה, כי יש אנשים שעושים חצי טווח תנועה. אני מאמין בטווח תנועה מלא, להוריד למטה עד הסוף, לעלות למעלה עד הסוף. אז זה הדבר השני, אוקיי? תמיד לזכור להוריד משקל באופן מבוקר, כי זה הרבה יותר מתאים לכם להתפתחות והרבה יותר תורם ליד קדמית שתעבוד כמו שצריך יותר זמן. הדבר השלישי זה ידיים צמודות לגוף כשעושים כפיפות מרפקים. מה זה אומר? כן, נשמע מוזר, אבל תמיד להצמיד את הידיים. יש הרבה אנשים שמצמידים את הידיים וכשמעלים, פתאום מעלים את הידיים קצת למעלה כי קשה להם במשקל לעשות ביד יד או פטישים קשה להם. כשאתם מעלים את הידיים למעלה, תנחשו מה, הכתף הקדמית שלכם עובדת והיא לוקחת לכם חלק מהעומס של היד הקדמית. אז בגלל זה כשאתם מעלים פתאום, אתם כן מרגישים יד קדמית, אבל גם העומס עובר לכתף הקדמית כשהיד עולה למעלה. מה ההיגיון בזה? בוא נגיד תרגילים של נגיד הרחקות, כן? כל מיני הרמות לפנים ומשקולות. כשאני מרים לפנים, הכתף שלי עובדת, נכון? זה תרגיל הכתף. אז זה אותו עקרון כמו לעשות יד קדמית ולהרים את הידיים קצת יותר למעלה. יד קדמית עובדת וגם כתף קדמית עובדת. ואני רוצה לעבוד על היד קדמית יותר מאשר בכתף שלי, כי אני מאמן יד קדמית ולא כתף. אז תמיד להשאיר את המרפקים צמודים לגוף, וכשאני מעלה את היד, אני מעלה עד לפה. לא צריך יותר מדי לעלות יד קדימה פה, מוריד מעלה. המרפק שלי צמוד לגוף, לא לעלות יותר מדי את הידיים. הדבר היחידי שאני מרשה של לעלות ידיים קצת למעלה ולתת דחיפה עם הגוף, זה הסט האחרון. כשאתם רוצים לעשות עוד טיפה חזרות, כי זה הסט האחרון. אם אני עושה 12 חזרות ואני רוצה להגיע ליותר, אבל אני צריך להשתמש בצ'יט, ככה קצת עם הגוף, לתת דחיפה מסוימת, אז אני אעשה את זה. כי אם אני לא אעשה דחיפה עם הגוף, אז אני לא אעשה בכלל את החזרות. ואני רוצה קצת חזרות לעשות, כי אני רוצה לפתח את השריר ולגרות אותו עוד יותר, שיגיע לקצה היכולת שלו, אוקיי? דבר שלישי, דבר רביעי, לשנות זוויות באימון. מאוד חשוב, כל זווית שלכם, שלא יהיה לך מצב שתעשו כפיפות מרפקים עם משקולות, אחרי זה תלכו, תעשו אימות, אחרי זה תיקחו פולי, תורידו למטה, תעשו אימות מהפולי. זה אותה תנועה בעצם, אתם רוצים לשנות כל פעם את הזווית של הידיים שלכם, שהאימון שלכם יהיה הרבה יותר יעיל, יד הקדמית שיתפתח כמו שצריך. זווית שונה עובדת גם ביד קדמית קצת באופן שונה, מן הסתם. תיקחו מפה זווית, אוקיי, תהיה שונה מהזווית הזאת, והיא עובדת על יד הקדמית. אז ממליץ לכם לשנות זווית, כל תרגיל לעשות, תגיד תרגיל אחד עם משקולות כפיפה, אחרי זה לעשות עם הפולי, לעלות אותו למעלה, לעשות יד יד או שני ידיים, לעשות אחרי זה תרגיל על כיסא כומר לעשות, ולסיים כמובן באימון של האמה. כמו שאמרתי בהתחלה, מאמנים את האמה רבותיי, לא לשכוח לאמן אמה, זה הדבר הראשון שאמרתי, אוקיי?
והדבר החמישי, שזה נראה מוזר לחלק מהאנשים, אבל זה מאוד אפקטיבי, לא לאחוז חזק את המשקולות, את המות, לא משנה מה. כשאתם אוחזים חזק, אז העומס שלכם גם עובר לאמה, ואתם תרגישו אמה באימון ידיים, ואתם תגידו, מה הקשר? למה אני מרגיש אמה באימון כתפיים? כי אתם מחזיקים את המשקל חזק. אז לא להחזיק חזק, לאחוז בכלילות, כמובן את המשקל בהדרגה, אם אתם מרימים משקל כבד, אז לאחוז ככה, שזה לא יפול לכם במשקולות על הרצפה, אבל לפחות לא להחזיק חזק מדי, שלא תרגישו את האמה בעבודה. בגלל שאתם מחזיקים, כל העומס ילך ליד הקדימית שלכם ולא לאמה. אם אני מחזיק מאוד חזק, אז העומס שלי גם הולך לאמה. כי כל דבר שאני מחזיק חזק עם היד, אני מפעיל את האמה. אוקיי? מובן? מקווה שמובן. אז זהו חמישה טיפים שלי, טיפים מהירים ככה לאימון של יד קדימית כמו שצריך, שאתם תגיעו לתוצאות שאתם רוצים, ושזה יחזק לכם את היד הקדמית בצורה הכי רעילה והכי טובה. והדבר האחרון שאני רוצה להגיד זה תודה לכם, שאתם עוקבים, שאתם משתפים, עושים לייקים, נהנים מהתוכן, כמובן שיהיו דברים בהמשך ככה, אני עובד על כמה דברים, ואני מקווה שיהיה לכם סופש מענה, כי מחר זה יום חמישי, מתקרבים לארוחות שחיתות וככה כיף חיים, ולא כל הימים המדקים האלה של השגרה שלנו, ותתנו בראש באימונים, תאכלו כמו שצריך ונכון וחכם, ותגיעו לתוצאות שאתם רוצים.